שלום וברכה, אנחנו עכשיו הולכים ומתקרבים לחג החנוכה. אחד מהחגים היפים, הפופולריים של היהדות, התפרסם בעולם כולו, גם בגלל חלותו בלוח השנה הנוצרי סמוך לחג המולד. מה משמעותו של החג הזה? אנחנו מדברים על אירועים שהתרחשו לפני למעלה מ-2000 שנה בארץ יהודה, בתקופה של השלטון היווני בארץ ישראל, השלטון ההלניסטי, הסלבקי. והשאלה היא, האם המאורעות האלה שאנחנו חוגגים אותם באותם הימים, אותן המלחמות שהיה לנו עם היוונים, האם המלחמות האלה היו הכרחיות? אולי היה אפשר גם שיווצר איזשהו שיתוף פעולה בין עם ישראל לבין התרבות היוונית, בלי בכלל להזדקק למלחמות. למה בכלל היינו צריכים להיכנס לעימות עם היוונים? הדבר באמת דורש ברור מעמיק, כי רבותינו דרשו את הפסוקים הראשונים של התורה כרומזים אל התוכנית הכללית של כל ההיסטוריה כולה. והארץ הייתה תוהו ובוהו וחושך על פני תהום, ורוח אלוהים מרחפת על פני המים. הפסוק הזה שנאמר בראשית התורה, המתאר את האי סדר הראשוני עוד בתחילת ההתהוות של העולם, פורש על ידי רבותינו כרומז לתבנית ההיסטוריה שבה מתגוששות אימפריות שונות. אמרו רבותינו כך: תוהו זה בבל, בוהו זה פרס, חושך זה יוון, תהום זו רומא, ורוח אלוהים מרחפת על פני המים, המכוון הוא למלכותו של מלך המשיח. עם כל הצורך להסביר כיצד רבותינו דורשים פסוקים, איך מילים רומזים לאיזה שהם עניינים, שזה שאלה בכלל בכל המתודיקה של הדרשות של חז"ל, הייתי רוצה להתעכב רק על המילה חושך. חז"ל אמרו, וחושך על פני תהום, חושך זו מלכות יוון. ומדוע היא נקראת חושך? מפני שהחשיכה את עיניהם של ישראל. ובאמת כל אדם בעל תרבות כללית שואל את עצמו, מה קרה לחכמי ישראל שהם מכנים מכל התרבויות ומכל הממלכות דווקא את יוון בשם חושך? הדבר הזה ממש לא מובן. יוון היא זו שהביאה אור לעולם. הפילוסופיה, האסתטיקה, הדמוקרטיה, המדע, כל הדברים האלה הלוא הם היצירה של יוון. איך היה נראה העולם בלי מדע, בלי דמוקרטיה, בלי פילוסופיה ובלי אומנות? ברור אם כן שיוון עבור כל אדם נאור, יוון זה אור. והנה באים חכמי ישראל ואומרים, זה חושך. צריך להבין על מה מדובר. ברור שחכמי ישראל הכירו את התרבות היוונית וגם הכירו את מעלותיה. הרי הם קראו לחכמי יוון בשם חכמי יוון. ויש לנו אפילו הלכה שהרואה חכם מאומות העולם צריך לברך ברכה מיוחדת, להודות לקדוש ברוך הוא על זה שהוא ברא בריאה כל כך חכמה. אם כן, ברור שרבותינו לא היו אנשים חשוכים. אם הם אמרו על יוון שהיא חושך, יש לזה מחשבה, יש מאחורי זה מחשבה עמוקה. מהי המחשבה העמוקה? פשוט מאוד. יוון היא אור, ותורת ישראל גם היא אור. אור מתחרה באור, אור מחשיך אור. כי יש פה ניגוד בין שני אופני אורה. יש שתי תפיסות שונות של מהות החוכמה בכלל. וכאן אנחנו צריכים להיכנס קצת יותר לעומק. אנחנו יודעים שהמפגש הראשוני שהיה בין היוונים לבין היהודים היה מלווה בהערצה עצומה. היוונים התפעלו מאוד מתורת ישראל ומעם ישראל הנושא את התורה הזאת. יש לנו למשל עדות של אחד מתלמידיו של אריסטו, ושמו קלארקוס, שמספר את הפגישה שהתרחשה בין אריסטו לבין חכם יהודי, ושמו שמעון. כנראה מדובר בשמעון הצדיק, הידוע לנו ממסכת אבות, לפי הקרונולוגיה של אותם הזמנים. והנה, מספר קלארקוס שאריסטו מאוד התפעל מן היהודי הזה, עד כדי כך היה חכם אותו יהודי, אומר קלארקוס,
שאפשר היה לחשוב שהוא יווני. זאת אומרת שהמדידה של העולם ושל הערכים בעולם היא לפי התאמתם לרוח היוונית. ניתן לומר שהרוח היוונית היא אימפריאליסטית ביסודה. היא מודדת את הכל לפי המדידה היוונית ואינה נותנת מקום לשום ייחודיות של תרבות. אולי נאמר שמבחינתם של היוונים יש כמין תרבות על. התרבות העל היא התרבות ההלניסטית, שהיא בעצם מהווה קריטריון לכל התרבויות כולן. יוצא לפי זה, בתפיסה הזאת, שהמצרי אינו אלא סוג מסוים של יווני. יווני מהטיפוס המצרי. יש יווני עם טיפוס הודי. יש גם יווני יהודי. אבל בסופו של דבר, כולם נתונים תחת אותה מטריה תרבותית, שהיא מבטלת את המשמעות של הייחודיות של כל תרבות ותרבות. ונגד זה יצאו אבותינו באותם הימים של ימי החנוכה. אנחנו אומרים בתפילות של חנוכה משפט מאוד מעניין. כשעמדה בימי מתתיהו בן יוחנן כהן גדול חשמונאי ובניו, כשעמדה מלכות יוון הרשעה על עמך ישראל. מה רצתה מלכות יוון הרשעה לעשות לעם ישראל? אז יש לנו כמה נוסחאות. הנוסח הקדום שנמצא גם אצל הגאונים הוא כשעמדה מלכות יוון הרשעה על עמך ישראל לשכחם או להשכיחם מתורתך. מה זה להשכיחם מתורתך? היה צריך להגיד להשכיחם תורתך. אלא, כך הסביר אחד מרבותיי, הרב יהודה ליאון אשכנזי, עליו השלום, שצריך להבין את זה כך, הם רצו את התורה, רק רצו למחוק את עם ישראל ממנה. איך הם עשו את זה? על ידי מפעל מאוד מאוד מיוחד שמבחינתם של היוונים נתן המון כבוד לתורת ישראל, וזה היה התרגום של התורה ליוונית. בימי מלכי בית תלמי, הפטולמאים ששלטו באלכסנדריה ובתקופה מסוימת גם שלטו על ארץ ישראל, החליטו היוונים שהגיע הזמן לתרגם את התורה לשפה היוונית, ולשם זה פנו ל-72 חכמים, מה שנקרא תרגום ה-70, הספטואגינטה, כדי לתרגם את התורה ליוונית. מה הייתה המטרה של התרגום הזה? הנחת היסוד שהייתה מאחורי התרגום היא שעם ישראל הביא לעולם חוכמה נפלאה, הלוא היא תורת משה. החוכמה הזאת כתובה בשפה שאף אחד לא מבין. על מנת לגאול את החוכמה הזאת מן הנשייה, מן האבדון, יש לתרגם את התורה לשפה של התרבות הכללית, סוף סוף להעניק לה מעמד עליון, ולהעמיד את ספר התורה על מדף של כבוד בספרייה של אלכסנדריה, לצידן של היצירות של אפלטון ואריסטו. כלומר, מבחינתם של היוונים, לשים על אותו מדף את אפלטון יחד עם תורת משה, זה לתת כבוד עצום לתורת משה. עבורנו הדבר הזה היה חושך. אמרו רבותינו, כשתורגמה התורה ליוונית, ירד חושך לעולם במשך 3 ימים. מהי המשמעות של החושך הזה? פשוט מאוד. ברגע שאתה מתרגם את התורה ליוונית, אתה כבר הופך אותה לחוכמה. והתורה הלא היא איננה חוכמה. חוכמה זה מושג קוסמופוליטי. חוקי הגרביטציה נשארים אותם חוקים, זה לא משנה מי המציא אותם, אם זה ניוטון או מישהו אחר, מאומה אחרת. הרי סטודנט לפיזיקה שילמד את חוקי הגרביטציה, גם אם הוא לא ידע את שמו של האנגלי שגילה את החוקים האלה, עבורו החוקים האלה תקפים. כך גם תורת משה בתפיסה היוונית היא סוג של חוכמה. כך שהעובדה שזה עבר דרך עם ישראל בעצם היא מקרית, איננה מעלה ואיננה מורידה. ברגע שזה מתורגם ליוונית, כל העולם כולו יכול ללמוד את זה, אפשר מכאן ואילך לוותר על עם ישראל. אפשר בעצם לוותר על הגוף החי, הפה שמוסר את הדיבור הזה. והנה, אנחנו יודעים מהמסורת שלנו, שהתורה איננה פילוסופיה. התורה היא מסירת דברו של הקדוש ברוך הוא, זה דיבור. ודיבור מובן רק למי שאליו מופנה הדיבור. ומאחר וההתגלות של תורת משה הייתה אל עם ישראל,
אם אין עם ישראל, אין משמעות יותר לתורה, זה כבר לא דיבור. זה סוג של חוכמה שאפשר לשים אותה במוזיאון, בספרייה, אבל זה כבר לא דבר חי. ואפשר לומר שבמובן הזה, החושך הגדול הגיע דווקא עם הערצה של היוונים לתורת משה. מבחינתם של היוונים היה מובן מאליו שהם עושים טובה גדולה ליהודים ברגע שהם מקימים היפודרום וגימנסיום בירושלים, ברגע שהם נותנים לירושלים אופי יווני, ברגע שהכהן הגדול של אותם הימים, יסון ואחר כך אלקימוס, הסכימו ליוון את ירושלים. הם לא ראו בזה רדיפה, הם ראו בזה דבר שהוא בעצם בא להיטיב עם היהודים, להוציא אותם מן הפרובינציאליות שלהם כביכול, ולשתף אותם בתרבות הכללית. על רקע זה ניתן להבין את הרדיפות המיוחדות שהיו בימי אנטיוכוס אפיפנס נגד היהודים, כאשר הוא החליט שהגיע הזמן לבטל את המחיצות בבית המקדש המבדילות בין ישראל לבין העמים, כשהגיע הזמן לבטל את ברית המילה שהייתה מבחינתם של היוונים פגיעה בשלמות האנושית, הגיע הזמן שהיהודים יוכרחו לאכול חזיר כדי שיוכלו לשבת בשולחן אחד עם כל האנושות. הם לא קיבלו את הרעיון הזה שעם ישראל הוא עם לבדד ישכון, עם השומר על הייחודיות שלו נגד כל העמים. והנה, אנחנו קצת מכירים מספרי המכבים שמה שקרה הוא שהייתה משפחה אחת בעיירה צדדית, הכפר מודיעין בסביבות ירושלים. המשפחה של מתתיהו החשמונאי, המכבי הראשון, שלא הסכימו עם כל השינוי התרבותי הזה, והחליטו להילחם. להילחם עם כוח קטן מאוד מול אימפריה שלמה. ונשאלת השאלה, האם אותה משפחה הקטנה, הקנאית של כמה כהנים במודיעין, האם המשפחה הזאת איננה עומדת בעצם מול ההרמוניה של העולם כולו? אולי באמת היה כדאי להשתלב במרחב התרבותי ההלניסטי הכללי. אבל אם אנחנו מסתכלים רטרואקטיבית, מה קרה בעולם מאז מלחמות החשמונאים ועד היום? רטרואקטיבית אנחנו יודעים שמתתיהו ובניו צדקו. כי אלמלא ההתקוממות הצבאית, הגרילה של החשמונאים, בעצם העולם כולו היה נשאר פגני. אמנם עם חשיבה פילוסופית, עם הרבה אסתטיקה, אבל פגני הוא היה נשאר, והעולם הפגני איננו יכול לתת משמעות לחיים של האדם. העולם הפגני המציא את התיאטרון. התיאטרון הוא מקום שבו עושים כאילו יש התגלות. באים לראות דמויות הלובשות מסכה, והן עושות כאילו שהאלים מדברים, אבל זה רק כאילו. הדיבור, הצינור של דבר השם, המשך הנבואה דרך עם ישראל, הדבר הזה היה הולך לאיבוד, והעולם היה מפותח, תרבותי ומחוסר משמעות. דווקא בגלל הניצחון של החשמונאים, ברגע שהוקמה ממלכה אחת, עצמאית, קטנה, בתוך המרחב ההלניסטי הגדול, דווקא זה מה שגרם בסופו של דבר לניצחון של המונותאיזם בעולם כולו. זה שהיום אנחנו רואים שכל העולם כולו, בדרגה זאת או אחרת, הוא מונותאיסטי, או רוצה להציג את עצמו כמונותאיסטי, הדבר הזה הוא תוצאה של אותה תושייה, אותה יוזמה נועזת של משפחת החשמונאים במודיעין, והיא זו ששינתה את העולם כולו. אני רוצה לומר שמזה אנחנו יכולים ללמוד כמה גדול כוחה של קבוצה קטנה. אם אדם אחד או קבוצה קטנה של אנשים מחליטה שהיא צריכה לשנות את העולם, יש בידה לשנות את העולם כולו. זה יכול להיות קבוצה של כמה בני נוח באיזושהי פינה של העולם, שמחליטה שהגיע הזמן עכשיו להדריך את העולם כולו לאמונה בשם אלוהי ישראל, לקבל על עצמם שבמצוות בני נוח. אבל כאן אני קצת יוצא מהנושא שלנו, הרי אתם, הצופים בשידור הזה, הרי אתם יודעים עד כמה תורת בני נוח היא חיונית לעולם. בואו נחזור אם כן לנושא שלנו. המלחמה של החשמונאים הצליחה, ובסוף שוחררה ירושלים,
טיהרו את המקדש מן העבודה זרה שהייתה בו, וקרה גם נס. הנס מפורסם. הנס הוא שנמצא, הרי כששחררו את המקדש, היוונים טימאו את כל השמנים שהיו במקדש, והייתה צרה גדולה, כי רצו להדליק את המנורה שבמקדש, מנורת 7 הקנים, מנורת הזהב, ולא מצאו מנורה וגם לא מצאו שמן. התלמוד מספר שבמקום מנורה לקחו 8 שיפודים של ברזל, כוונה חרבות, ומן החרבות בנו מנורה. אבל לא היה שמן טהור. מצאו פח אחד קטן של שמן טהור שהיה מספיק ליום אחד של הדלקה. אבל כדי לייצר שמן טהור צריכים 8 ימים. אומר התלמוד, נעשה נס, והשמן שהיה צריך להספיק ליום אחד, הספיק ל8 ימים. בעקבות כך, החליטו יהודה המכבי וכל חכמי ישראל שהיו באותם הימים לייסד חג חדש, הלא הוא חג החנוכה, שאורכו 8 ימים. מהו התוכן של החג הזה ומדוע הוא בן 8 ימים? התוכן של החג הזה הוא קיומן של 2 מצוות עיקריות. המצווה העיקרית היא קריאת ההלל. כל יום ויום מ8 ימי החנוכה, כל יהודי מחויב לקרוא את ההלל, הלא הוא שיר של שבח שכתב דוד המלך לקדוש ברוך הוא, והוא נאמר בהזדמנויות מיוחדות בלבד, למשל בחג הפסח, בימים טובים, ביום העצמאות של מדינת ישראל, ביום שחרור ירושלים ובחג החנוכה. מה התוכן של ההלל? מדוע קוראים את ההלל? זאת המצווה הראשונה. ההלל נתקן כל פעם שעם ישראל יוצא מעבדות לחירות. מה שאנחנו מכנים בעברית שלנו היום, עצמאות מדינית. כל פעם שיש עצמאות מדינית, תקנו הנביאים שאנחנו נקרא את ההלל. וזה קרה לנו 3 פעמים בהיסטוריה. פעם אחת כשיצאנו ממצרים, ומזה נוסדו כל הימים הטובים שבתורה. פעם השנייה בימי החשמונאים, ולכן אומרים את ההלל בחג החנוכה. ופעם שלישית בדורותינו, בשחרור מהאימפריה הבריטית על ידי הקמת מדינת ישראל בשנת תש"ח 1948, וגם אנחנו אז אומרים את ההלל. אלה הם 3 ההזדמנויות של עצמאות מדינית. אבל למה 8 ימים? 8 ימים פשוט כי חנוכת המקדש, דהיינו החגיגה המיוחדת של הקרבת הקורבנות המיוחדת שעשו באותם הימים, ארכה 8 ימים. מדוע החליט יהודה המכבי שהחגיגה הזאת תהיה 8 ימים? פשוט מאוד. זה היה תחליף, היה פיצוי על זה שלא יכלו לקיים את חג הסוכות באותה שנה בגלל המלחמה. חג הסוכות הוא של 8 ימים. יהודה המכבי ציווה לבוא עם לולב ו4 המינים אל בית המקדש בכ"ה בכסלו ולחגוג את חג החנוכה 8 ימים. כך מסופר בספר המכבים. אבל יש לנו עוד הלכה, עוד מצווה שאנחנו מקיימים בחג החנוכה, והיא הדלקת נרות חנוכה. הדלקת נרות חנוכה שנעשית בחנוכיות, כפי שאתם יכולים לראות, המנורה המיוחדת שאנחנו משתמשים בה כדי להדליק את 8 הנרות במשך 8 הימים של חנוכה. ההדלקה הזאת היא זכר לנס פח השמן הקטן שנמצא במקדש, שעל ידו הדליקו במשך 8 ימים גם כן. כן, אני רק רוצה לציין שבהכרה הפופולרית, הפולקלוריסטית, הדלקת נר חנוכה הפכה להיות העיקר, הפכה להיות הדבר הבולט ביותר, אולי בתור ניגוד גם לחג המולד, שגם בו הגויים מדליקים נרות, אז היהודים מחפשים כביכול את חג המולד שלהם, אם אפשר לומר כך, וגם הם מדליקים במשך 8 ימים נרות. אבל צריך לדעת שבמקור העיקר הוא העצמאות המדינית. אבל בנוסף לכך אנחנו גם מודים לקדוש ברוך הוא על הנס המיוחד הזה שיראה את הטהרה של השמן הישראלי, והדבר הזה הוא כמובן
סמל למשהו, זה בא לומר שרוח ישראל בסופו של דבר לא נטמעה על ידי יוון. כי הרי זה לא מספיק לנצח את יוון. אמנם אנחנו ניצחנו את היוונים, אבל אולי בסופו של דבר, באופן תיאורטי, הם הצודקים. אולי באמת התרבות שלהם היא התרבות הכללית האוניברסלית, ולא הפרטיקולריזם היהודי. וברגע שנמצא אותו פח של שמן טהור, ושהוא הספיק ל8 ימים, הייתה זו קריצת עיניים של ההשגחה העליונה שרצתה לומר, תדעו לכם שבאמת השכינה עדיין שורה בישראל, ושדרך עם ישראל יש תיקון לעולם כולו. לכן הנר הזה, הדלקת נר חנוכה, אומר לנו רבנו הרמב"ם, היא מצווה חביבה ביותר. למה היא כל כך חביבה? הביטוי חביב נאמר אצל רבותינו על עוד משהו. חביב אדם שנברא בצלם אלוהים. יש לנו חיבה יתרה למצווה שגורמת לנו להצליח בתיקון העולם כולו. מעניין, איפה מדליקים את הנר הזה? הנר הזה, אנחנו מדליקים אותו בפתח הבית, כלפי חוץ. אנחנו רוצים להאיר את העולם כולו. מעניין, מהי השעה של היום שבה מדליקים את נר חנוכה? נר חנוכה מדליקים אותו עם שקיעת החמה. כשהשמש שוקעת, זה הזמן שבו היהודי מדליק את נר חנוכה בפתח ביתו. וכמה שמן הוא צריך לשים? לא הרבה. שמן שיספיק להדלקה של חצי שעה. חצי שעה זה מעט זמן. ואיזה סוג שמן הוא יכול לשים? אפילו שמן גרוע ופתילה גרועה. כלומר, זה נר שעשוי לדעוך מהר מאוד. מה זה בא לומר כל הדברים האלה? זה בא לומר שנר חנוכה היה ההופעה האחרונה של גילוי שכינה בעם ישראל לפני דעיכתנו, לפני שיצאנו לגלות. והיציאה שלנו לגלות הייתה ארוכה מאוד, כמעט 2000 שנה. אנחנו היינו בגלות, ובמשך אותם 2000 שנה היינו מנועים מלמלא את תפקידנו כלפי האנושות, שהוא להודיע את דבר השם בעולם. אבל, וזה בדיוק לפני הכניסה ללילה. הלילה עבור עם ישראל זה הגלות. זה אור שהולך ונחבא. אבל האור הזה יש לו כוח אדיר, הוא מאיר עד ימינו. ומכוחו אנחנו מאירים לעולם כולו. וכאן אני הייתי רוצה קצת להיכנס יותר לפרטים. החג הזה של חנוכה, אנחנו מציינים אותו ב-25 לחודש כסלו, במשך 8 ימים. מדוע דווקא התאריך הזה הוא זה שנבחר לחנוכה? טוב, אפשר להגיד פשוט מאוד. כי החשמונאים, כאשר שחררו את ירושלים, זה היה בתחילת חודש כסלו, ארגנו את חגיגת חנוכת המקדש, טיהור המקדש, הקרבת הקורבנות, בכ"ה בכסלו. אבל מדוע הם בחרו דווקא ביום הזה? האמת היא שההסבר נמצא בספר המכבים, כתוב במפורש, ש3 שנים לפני כן, המקדש נטמע על ידי אנטיוכוס, המלך הסלבקי, והוא העמיד פסל של זהוס, אולימפיוס, בתוך קודש הקודשים בכ"ה בכסלו, והקריב חזיר על גבי המזבח בכ"ה בכסלו. אז אם כן, כתגובה לחנוכה של המקדש האלילי, עשו החשמונאים יום ליום אחרי זה, אחרי 3 שנים, את חנוכת המקדש שלנו. ההסבר הזה הוא מאוד נחמד, אבל הוא לא מסביר לי משהו חשוב. מדוע אנטיוכוס החליט לטמא את המקדש של היהודים ולהקים מקדש אלילי דווקא בכ"ה בכסלו? התשובה היא שכ"ה בכסלו היה יום חנוכת הבית השני. כלומר, הבית שאותו טימא אנטיוכוס, הלא הוא בית שני, התחיל את חנוכתו בכ"ה בכסלו 200 שנה לפני כן. אם תסתכלו בספר חגי הנביא שבתנ"ך, תראו שבפרק השני, שכ"ה בכסלו היה היום הראשון שבו הקריבו קורבנות, אחרי שיום לפני כן יוסד היכל השם. כלומר, אחרי שבנו את היסודות של המזבח, אז התחילו להקריב קורבנות למחרת. אז כך שכל שנה היהודים כנראה היו זוכרים את זה שהם הקימו את המקדש בכ"ה בכסלו, ולכן רצה אנטיוכוס לטמא ביום הזה. יפה מאוד. אז יש לנו כבר 3 חנוכות. חנוכת החשמונאים, שבאה בעקבות חנוכת אנטיוכוס,
שבאה בעקבות חנוכת בית שני. מה השאלה המתבקשת? הנה אני שואל את הקהל, ואתם כבר כולכם עונים, כי בכ"ה בכסלו, השאלה המתבקשת היא, מדוע הנביאים שהדריכו את העם לבנות את הבית השני, החליטו שהתחדשות הקורבנות תהיה בכ"ה בכסלו? התשובה היא פשוטה מאוד, כי זה היה החג הקדום של העם היהודי באותם הימים. מהו החג הקדום שהיה אז? אז כאן אני צריך קצת להסביר לצופים שלנו. יש מצווה בתורה, הלא היא מצוות הביקורים. אדם שמגדל פירות, ברגע שיש לו פרי חדש, הוא מביא את הפירות הראשונים אל בית המקדש, כדי להודות לקדוש ברוך הוא. החג, היום שבו מתחילים את אהבת הביקורים, הלא הוא חג השבועות. החל מחג השבועות, שמתרחש בקיץ, אפשר כבר להביא ביקורים למקדש. אבל לפעמים אדם, הביקורים שלו יצאו אחרי חג השבועות. למשל הרימונים, כל אחד יודע, זה בסוף הקיץ, לקראת חג ראש השנה, אז היהודים נוהגים לאתר את השולחן ברימונים. אז אדם שיצאו לו הרימונים שלו אחרי שבועות, מביא אותם בחג הסוכות. אבל מה יעשה אדם שהפירות שלו יצאו אחרי חג הסוכות? למשל, עץ הזית בארץ ישראל נותן את פירותיו בתחילת החורף, אחרי שיצא חג הסוכות. ההלכה אומרת, הוא יכול להביא את הביקורים שלו עד כ"ה בכסלו, כלומר עד חנוכה. זאת אומרת, חג החנוכה היה חג של ביקורי הזיתים בחברה החקלאית הקדומה של אבותינו. והם היו מן הסתם חוגגים אותו 8 ימים, כמו חג הסוכות. והם היו גם מן הסתם מדליקים בו נרות. כי איך חוגגים את הזית? הזית הוא הפרי שעושים ממנו שמן, ומדליקים בו נרות, בכ"ה בכסלו. אז כשאבותינו חזרו מן הגלות בימי הנביאים חגי, זכריה ומלאכי ובנו את הבית השני, הם הרגישו שמדליקים מחדש את הנר שקבע עם חורבן הבית הראשון. ולכן קבעו הנביאים שהזמן לחדש את העבודה הוא כ"ה בכסלו, שהוא חג האור. יפה מאוד, אבל זה עוד לא מסביר לי עוד משהו. מדוע ריבונו של עולם סידר שהחג של האור יחול דווקא בכ"ה בכסלו? והנה, יש לנו תיאור מעניין מאוד בתלמוד במסכת עבודה זרה, בדף ח' עמוד א', של חג קדום עוד יותר. החג הקדום הזה הוא החג של אדם הראשון. וזה מתואר שם בצורה די ציורית. התיאור שם הוא שאדם הראשון חטא בתחילת השנה, כלומר באלף בתשרי, בחג שאנחנו קוראים לו ראש השנה, ואחרי חטאו הוא ראה שהימים הולכים ומתקצרים. כשהיום נהיה יותר ויותר קצר והלילה הולך וגודל, אדם הראשון שעוד לא הכיר את התופעה, התחיל לבכות. אמר, אולי בגלל החטא שחטאתי, החושך הולך ובולע את העולם, וחוזר לתוהו ובוהו. אבל כשהוא ראה תקופת טבת, מה זה תקופת טבת? זה ה-21 בדצמבר, הזמן של השוויום, שבו הלילה והיום משתווים, 12 שעות מול 12 שעות, ואחר כך הוא ראה שהיום הולך וגובר. הגיע בערך אחרי 3 ימים ל-24 בדצמבר, משהו כזה. הוא ראה שהאור הולך וגובר בעולם, אמר אם כך, זהו מנהגו של עולם, ועשה חג של 8 ימים. עכשיו, ה-24 בדצמבר באופן ממוצע חל בכ"ה בכסלו. והתלמוד אומר שזהו השורש של החג שהיה נהוג ברומא ב-24 בדצמבר, חג הסטורנלה, החג שבו היו חוגגים את התגברות האור בעולם. אומר התלמוד, הרומאים עשו מזה עבודת אלילים, והאדם הראשון עשה מזה עבודת השם. בעצם אפשר לומר שהשורש הקדום של מה שאחר כך הנוצרים עשו לחג המולד, והשורש הקדום של חג החנוכה, במקור הוא אותו שורש. כלומר, ההכרה שהאור הולך
וגובר בעולם החל מהתקופה הזאת, ולכן אין דבר יותר טבעי מאשר להדליק בו נרות. אבל האמת היא שאני לא מסתפק בכך, כי הרי לפי זה יוצא שיש יותר אור בעולם, כי כך רצה בורא העולם. רצה בורא העולם שיהיה יותר אור בעולם החל מכ"ה בכסלו. כלומר זה חלק מהסדר הקוסמי של ריבונו של עולם שרוצה להרבות אור בעולם החל מכ"ה בכסלו. והנה באמת, אם אנחנו קוראים בתורה, בעברית, אנחנו רואים שהמילה ה-25 בתורה היא המילה אור. כן? בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ, והארץ הייתה תוהו, ובואו וחושך על פני תהום, ורוח אלוהים מרחפת על פני, הגענו כבר ל-20, המים ויאמר אלוהים יהי אור. הנה המילה ה-25 בתורה היא המילה אור, והיא מופיעה בפסוק השלישי כנגד החודש השלישי של השנה, הלא הוא חודש כסלו. כלומר אנחנו רואים שהמאורעות, שהחגים שאנחנו חוגגים הם בעצם מסודרים כסדר של הבריאה עוד לפני המאורעות שמצדיקים את קיומם. כלומר, בוודאי שחג החנוכה לא נתקן בעם ישראל עד שלא היה הניצחון של החשמונאים על היוונים. אבל זהו זמן שהתאים לדבר. כלומר, זה הזמן של הניצחון של האור על החושך. והדבר הזה כבר מסודר בסדרי העולם. וכך באמת כל החגים של הלוח העברי הם חלים הם חלים בתאריכים שבהם התרחשו מאורעות שהיו צריכים להתרחש דווקא אז בגלל שהזמן היה הזמן המתאים. אני מוכרח לציין דבר מעניין מאוד, שחג החנוכה המשיך לפעול גם אחרי התקופה של בית שני. בכ"ד בכסלו, שנת תרע"ח, 1917, הגיע הגנרל אלנבי, הגנרל הבריטי, לשערי ירושלים, וירושלים נכנעה לפניו, וזה היה המימוש הראשון של הצהרת בלפור המפורסמת, שביססה את המנדט הבריטי שניתן לממלכת בריטניה על ארץ ישראל, כדי להקים בה בית לאומי לעם היהודי. כלומר, כאשר אלנבי נכנס לירושלים, הלינה הראשונה שלו בירושלים הייתה בכ"ה בכסלו. כלומר, חג החנוכה של העת החדשה היה המשך של ההערה של התקופה החשמונאית. כך שבעצם בימינו חזר חג החנוכה להיות מה שהוא צריך היה להיות, חג של שחרור לאומי, והשחרור הלאומי של עם ישראל, לעומת כל חגי השחרור שיש בכל האנושות, נוגע בעצם לא רק לאומה שהשתחררה, אלא לעולם כולו שנהנה עד עצם היום הזה מהאורות המיוחדים של חג החנוכה. אני מברך את כל ידידינו בעולם כולו בשמחה אמיתית של חג החנוכה, בהשתתפות אמיתית בשמחת עם ישראל, ומתוך ירושלים, מן המקום הקדוש הזה, שממנו אנחנו זוכים לדבר עמכם, אנחנו שולחים את ברכתנו לעולם כולו, ומברכים אתכם שתזכו להיות מאוהבי השם, עובדי השם, באמת ובאמונה, בתמים, באהבה וביראת שמיים שלמה. חג שמח לכל אהובינו בעולם כולו.